שיחקו קצת יותר טוב מאיתנו, יותר טוב מאיתנו ברוב שלבי המשחק. ברבע האחרון קצת התעשתנו ושחקנו יותר ביחד, והכדורים גם נכנסו. ובסוף התוצאה הסופית היא מה שמשנה, ואני שמח שלקחנו את המשחק. מנסים להישאר מרוכזים ומפוקסים, כי המשחק היה מאוד מאוד מבולגן. הם בלגנו לנו את המשחק. אני חושב שהמוטיב החוזר פה זה בלגן בכל מה שאני אומר. לא ידענו איך להתמודד עם זה בהתחלה. אנחנו יודעים מה אנחנו שווים בסופו של יום. אנחנו כל יום עובדים על אותם תרגילים, על אותם אופציות, ובסוף הדברים ייכנסו, הכדורים ייכנסו, ויהיה טוב. אני חושב שבחצי הראשון, אם אני לא טועה, המאמן אמר לנו שה-50-50 היה 8-1 להם, וזה הראה הרבה יותר על הנכונות שלהם אנרגטית מאשר איתנו. אבל הם קבוצה צעירה מאוד, הם, אתה יודע, נלחמים על כל כדור. גם אנחנו צריכים להילחם, אני בטוח שנלחם יותר טוב. אני חושב שלא באנו מספיק מוכנים מנטלית היום. מקווה שזה יראה שאני שונה במשחק הבא. זהו, ידענו שהם יבואו ויחטיפו לנו מכות בידיים וינסו לחטוף, ולא היינו מספיק מרוכזים בסופו של יום בחצי הראשון. המשחק היה מבולגן והרבה מאוד עיבודים שלנו, ולא שיחקנו את המשחק שלנו, והכדורים לא נכנסו, והם עשו את מה שהם רוצים, וזה גם השפיע על הרבע השלישי, אבל ברבע האחרון שהכדורים נכנסו, אז זה היה נראה אחרת, היה להם קצת יותר קשה לשמור אותנו ככה.